אני מבקש לבדוק את הכישרונות הספרותיים שלכם, מי הראשון שרוצה להגיד איך הוא חיבר בין 5 המילים שביקשתי לחבר מהם איזשהו סיפור או משפטים. יש מתנדב? טוב, נו. יאללה. יאללה זה ביידיש? יהודית. כן, אתם זוכרים שנתתי לכם 5 מילים? ביקשתי לחבר משפטים. לקשר בין המילים. אני אפילו לא זוכר איזה מילים, כי אני אלתרתי אותם על המקום. היה איזה פועל ו... שלי הצטרף אלינו כרגע, והתחלנו שוב לפני שנייה. יינגלה, ארץ ישראל, דיאלקט, יידיש ושרייבן. כן. לא שומעים אותך. רגע, סליחה, רק אני רציתי להגיד, כולם הצטרפו עכשיו, גם אנה, שלי, בלה, הצטרפו גם כן, כרגע. אז כמה אנחנו עם אפרים? 7. יופי. מי זה השמיני שאיננו? יש לכם מושג? מה קרה לשאול? איפה אנה? אנה פה? אנה פה, כן. כן? היי, אנה. טוב. היי, שלום בלה, שי. היי. כן. אז מי הראשון שמגלה את כישרונו הספרותי לקשר בין היינגלה לארץ ישראל, לפועל וכו'? לא, אף אחד, אז אני. כן, מי? יהודית. אוקיי. שומעים אותי בסדר? כי אני עושה ניסיון עם איזה מיקרופון היום. שומעים אותך. תגידי קודם את המילים שהיו. יינגלה, ארץ ישראל, יידיש, דיאלקט ושרייבן. אוקיי. Wenn ein New Yorker Chossid Yingele kommt zu seinem Vater in Eretz Israel, will reden Jiddisch, aber sein Dialekt ist nicht zu verstehen. Okay. Muss... עוד, יופי. כן. כתבת רומן שלם, כן. muss verschreiben die Wörter und zu beweisen sein Vater. אוקיי. האם זה כתוב לך? כן. אז בואי תגיד את המשפט הראשון. Wenn ein New Yorker Chossid Yingele. אוקיי. wenn ein New Yorker חוסיד יינגלה. רצית להגיד כאשר ילד חסידי מניו יורק. כן. הניו יורקר חוסיד, כן? אז את אומרת, כאשר חסיד ניו יורקי, שהוא ילד, זאת אומרת, יותר טוב להגיד, בין הניו יורקר חוסיד, פסיק, יינגלה, שאת מסבירה מי זה הניו יורקר חוסיד, או בין הניו יורקר חסידישר יינגלה. חסידישר יינגלה. זהו. אז בין הניו יורקר חסידישר יינגלה, תמשיך המשפט הבא. kommt zu sein Vater in Eretz Israel. kommt zu sein Vater in Eretz Israel, אין לי מה להעיר. המשפט הבא. זה קומט או קימט? את אמרת קימט, ומרוב פחד תיקנת קומט. קומט. קימט זה דיאלקט. מותר לדבר ככה, אבל לכתוב צריך בכלל יידיש, אז זה קומט. המשפט הבא שלה. וילט רדן יידיש. אוקיי. פה כל המכשלות. וילט רדן יידיש, נכון? כן. אז קודם כל, כשאת אומרת קודם כל לא וילט, כי בגוף ראשון בזמן הווה, השורש של הפועל, של שם הפועל, זהה עם ההטיה של גוף ראשון.
אז זה לא ארוויל, ארוויל, אוקיי. נכון? ארוויל רדן יידיש. אבל ארוויל רדן יידיש לא מופיע כמשפט בודד, אלא הוא מופיע בתוך רצף של מה שאמרת קודם. ון החסידישר יינגלה קומט כניו יורק, zu sein Vetter. מה? wenn ein New Yorker Hasidischer Ingele kommt zu sein Vetter in Eretz Israel. In Eretz Israel. אז את רוצה להגיד, כשהוא בא, כן, לדודו בארץ ישראל, אז את רוצה להגיד, רוצה הוא. זה שהוא בא לארץ ישראל לדודו, אז הוא רוצה, זה מין תוצאה. לכן את חייבת להקדים את הפועל. אם את אומרת ארוויל, עשית משפט שלא קשור לקודם. אז ונחסידישה יינגלה, הניו יורקר, חסידישה קומט zu sein Vetter in Eretz ישראל, וילר רדן. וילר, אוקיי. זה התוצאה כנראה. את רומזת שהילד הקטן, כן, שבא לדודו בארץ ישראל, והוא יודע שהדוד ובארץ ישראל מדברים עברית, אבל הוא רוצה לדבר יידיש כמו שהוא מדבר בבית. זו המשמעות. המשפט הבא. will reden Jiddisch, aber sein Dialekt ist nicht zu verstehen. אוקיי. את אומרת, אובר מה אמר? Sein. Dein Dialekt ist nicht zu verstehen. אתה צריכה להגיד את שם הפועל. nicht zu verstehen. כי זה זמן הווה. הדיאלקט שלו לא מובן. verstanden זה כבר פרטיציפ של זמן עבר. כן? אוקיי. verstehen יוד בלי פתח, נכון? עוד פעם? verstehen. יוד בלי פתח. לא הבנתי. verstehen. כן. יוד בלי פתח? יוד. ודאי, בלי פתח, מכיוון שאם זה יהיה פתח, זה יהיה פרשטיין, וזה כבר דיאלקט ורשאי, כן? זה כבר לא כלל יידיש. אבל זה דיאלקט is nicht zu verstehen. ממשיך עוד הסיפור? הרמוז אמרת משהו הרמוז. כן? שמעתם אותי? היה איזה... לא שמענו. אני מצטערת, היה איזשהו ניתוק. כן. ist nicht zu verstehen. muss verschreiben. כן. Die Wörter und beweisen sein Vetter. אז תיקנת את עצמך. קודם בבווייזן לא אמרת בווייזן, אמרת משהו אחר. אמרתי או בווייזן או אויסווייזן, לא ידעתי מה לבחור. לא, צריך להיות אונווייזן, sein Vetter. כי בווייזן זה להוכיח. וייזן להראות. יופי. ומה זה אויסווייזן? וייזן. כן, muss weisen sein Vetter. טוב, אז גילינו כישרון ספרותי, עם רמזים שאינם בטקסט וצריכים פרשנות. מי עוד? אני כתבתי בצ'אט את היצירה האומנותית שלי. אבל תגידי, מי מדבר? בלה. נשמע. אוקיי. מתיור צוריק, הובך גקריק. אבל תדברו לאט כדי שכולם יקלטו. מתיור צוריק. מתיור צוריק, הובך גקריגן הבריב. רגע, הובך גקרוגן. גקרוגן. הבריב. בסדר. הבריב. פון מיינה שווסטר אין ארץ ישראל. את רוצה להגיד שיש לך יותר מאחות אחת? או שאת רוצה להגיד של אחותי? אחותי, מיין שווסטר. אם את אומרת מיינה, העין, בסוף זה סימן לרבים. אז צריך להיות, אבל גקרוגן, הבריב פון מיין שווסטר, לא מיינה, אחר זה אחיותיי. פון מיין שווסטר, כן? Jo, in Eretz Israel. Sie hat geschrieben, also sie hat adaptiert ein Kind, was ist allein gekommen in Land nach dem Churban.
Es ist sehr schwer, hat sie geschrieben, ihm zu verstehen, weil redet Jiddisch auf ein litwischer Dialekt. ליטביש, mit הליטבישן דיאלקט. ליטווישן או ליטווישר? ליטבישן. למה? כי המילה מית, מילת יחס. אחרי מילת היחס, אז יש הטיות של האדיקטיב, כן? רגע, זה... ליטביש. תראו, דר ליטבישר דיאלקט, הדיאלקט הליטאי. ארת מית, מית מילת יחס, מית ליטבישן דיאלקט. אני בהתחלה כתבתי מית, ואחר כך שיניתי לאויף. מה נכון יותר? מית ליטבישן דיאלקט או אויף ליטבישן? אויף ליטבישן דיאלקט. אני מניח שזה שתי אפשרויות לגיטימיות. אבל שניהם מילות יחס, ולכן צריך להיות ליטבישן דיאלקט. בסדר. כי אחרי מילת יחס, גם שם העצם, גם האדיקטיב, מתאים אותם, כן? זה עוד נראה את המקרים. זהו? כן. יופי. אז כמעט מושלם, ואני רוצה לשמוע עוד דוגמה, עוד מישהו. זאת, הדוגמה הראשונה הייתה כישרון ספרותי, השנייה הייתה כבר עניין של דיוק היסטורי. כן? נראה את הדוגמה הבאה. יעל, בבקשה. כן. אני מודיעה מראש שהדוגמה שלי היא תהיה כר נרחב לתיקון טעויות. אז זה בדיוק, את ממש מתאימה לקורס הזה. הלאה. אצלי, אגב, לא היה אינגלה אלא קינד. נכון. זה יהיה קינד, את צודקת. ניתן לך לעשות את כל השגיאות שאת אומרת שיש לך בעולם, ניתן לך להגיד את כל מה שכתבת, ואחר כך נטפל. כן. לא, אני אומרת שהמילה שאמרת לא הייתה אינגלה, לדעתי, אלא קינד. זה נכון, זה היה קינד. טוב, אני מתחילה. Das Kind hat gekommen in Erz Israel mit seinen Eltern. Redet Jiddisch mit einem ausländerisch Dialekt. Seine Eltern hoffen, aus in Erz Israel verlernt Lesen und Schreiben Ivris Sparke. עברית מה? שפרקה. או מה זה שפרקה? מהר? שנל? שנל, כן. שנל, אוקיי. זהו? זהו? אז אני חייב להגיד... סליחה, תיקנתי את עצמי. Seine Eltern hoffen, aus in Erz Israel geht verlernen, lernen und schreiben Ivris schnell. אוקיי. הדוגמה שלך, החיבור שלך, יש לו כל איך קוראים? ביידיש ירוסית אומרים רושטובניה. אפרים, איך אומרים רושטובניה? רושטובניה. כן. למשפטים שלך יש להם כל האלמנטים הסטרוקטורליים המתאימים, וזה תענוג לתקן אותך מפני שלא עשית שגיאות דרמטיות, אבל יש פה ושם. אז המשפט הראשון. Das Kind hat gekommen in Erz Israel. לא, מספיק. Das Kind hat gekommen in Erz Israel. את השתמשת בפועל העזר הום, בשביל קומן, בשביל לבוא. כן. ואנחנו אמרנו שהפועל העזר הום בזמן עבר, הוא בשביל פעלים יוצאים או טרנסיטיביים, שהפעולה חלה על מישהו אחר, על משהו אחר. זה שהילד בא לארץ ישראל, הפעולה של בואו חלה רק עליו,
ולכן זהו פועל עומד, מה שקוראים אינטרנסיטיבי, שהפעולה לא עוברת על מישהו אחר, אלא חל על מי שעושה את זה, ולכן צריך להשתמש בפועל העזר זין. אז אם צריך להשתמש בפועל העזר זין, הזמן עבר, הקינד בא, דוסקין איזגקומן. כן? אין ארץ ישראל. המשפט הבא, השני, כן? אוקיי, איזגקומן אין ארץ ישראל מתזין אלטרן. כן, אז הוא בא לארץ ישראל עם ההורים שלו, הכל בסדר, והמשך. ארד יידיש mit an oisländisch Dialekt. אוקיי, לא אויסלנדריש, אלא mit an oisländischen Dialekt. עכשיו, מה? אתה יכול בבקשה לחזור על זה? mit an oisländischen. לא אויסלנדרישן, אלא mit an oisländischen Dialekt. דיאלקט, כן? אוקיי. אבל המשפט השני מתחיל ארת יידיש, נכון? כן. זה מבחינה סגנונית אפשרי, כי את כאילו מצרפת שני משפטים. הילד בא עם ההורים, פסיק, הוא מדבר יידיש עם דיאלקט מחוץ לארץ. אם היית מקדימה, את לא חייבת, היית מקדימה את הפועל רדן, והיית אומרת, דוסקין איזגקומן אין ארץ ישראל מזייני אלטרן רטר יידיש. זה אולי היה לא נכון, כי זה שהוא מדבר יידיש זה לא תוצאה שהוא בא לארץ ישראל. לכן אני מקבל מה שעשית, דוסקין איזגקומן אין ארץ ישראל מזייני אלטרן רט יידיש mit oisländischen דיאלקט. מה המשפט הבא אצלך? sein Eltern hoffen. כן, אפילו רק זה. אמרת sein Eltern hoffen? זיינה אמרתי. seine Eltern hoffen? אז in ארץ ישראל? לא, לא, לא. אני שואל המילה hoffen. כן. זו המילה? מקווים. hoffen, כן. מקווים. חשבתי כן, כן, אבל בזמן הווה, בגוף שלישי רבים, זה הופן, די אלטרן הופן, זה כמו בדרך כלל שם הפועל עצמו. הפועל הוא הופן, לא הופן. הופן זה יותר גרמנית. אז זה הופן, בלי העין. כן? המשפט הבא? כתבתי בלי העין, אבל אולי לא ביטאתי נכון, בסדר? נכון. לישראלים, עם הצברית, הצברית? כן. צברים קשה להם, אמרנו את זה כבר, להגיד שני יצורים ביחד, במיוחד בסוף מילים. הופן צריך לדבר מתחת לאף, אז מוסיפים את העין שמרכך את העניין. אבל מה לעשות? הופן, אוקיי. המשפט הבא שלך? אוקיי, seine Eltern hoffen. יותר טוב? הופן? כן, זה מצוין, כן. אז in ארץ ישראל... אבל את לא אמרת אז, את אמרת 3 פעמים או פעמיים עוז. נכון. למה? אז, המילה היא אז, אין עוז. אז כתבתי עוז, נכון, אבל כנראה שתיקנתי תוך כדי קריאה. כן, הפחד הביא אותך לתקן, יופי. אז, כן. אז in ארץ ישראל, geht verlernen, lernen und schreiben עבריס schnell. אוקיי, אז in ארץ ישראל, אמרת את הפועל geht מה הפירוש? רציתי להגיד, כיוון שאני לא יודעת להגיד בלשון עתיד, נכון. אז רציתי להגיד שהוא הולך ללמוד, כמו שאנחנו אומרים בעברית.
אוקיי, אז... והפכתי את הסדר כדי שזה יהיה כן. תוצאה. טוב, אז פה על העזר של זמן עתיד הגיע הזמן לפחות להזכיר את זה, ואת ער. אז ארץ ישראל, ואת ער, אמרת פרלרנד. כן, לא צריך את הפר, ואת לרנד, הוא ילמד. אמרתי פרלרנן, כי אמרת שהפרפיקס פר הוא נותן משהו עד הסוף, יותר חזק. כן, אבל זה לא אוטומטי, זה תלוי מאוד לגבי איזה פעלים. אני לא חושב יכול להיות שתיאורטית זה אפשרי, אבל ביידיש שאנחנו משתמשים בה, אז אין פרלרנן. יכול להיות שיש, אבל זה מאוד נדיר, ואולי באיזה אזור כלשהו במזרח אירופה, כן? יכול להיות שיש פרלרנן, אבל זה לא מקובל, כן? ולא תמצאו את זה כנראה במילונים. וטרלרנן עברית שנל. תודה. אנחנו הקדשנו כבר איזה רבע שעה על חשבון ההתקדמות. מי שעוד לא הביא את הדוגמאות, זה יהיה בפעם הבאה, כן? אבל תתמידו בלעשות את התרגילים. אולי מי שעוד לא הביא דוגמה של משפטים עם 5 המילים, אולי יביא, אם עשיתם משפט, זה היה עם מילות היחס, נכון? כן. או עם הפרפוזיציות, אני כבר לא זוכר. כן, עם מילות היחס. אז אם מישהו רוצה לתת דוגמה של משפט שכתב עם מילות יחס, אני אשמח לשמוע. מי שעוד לא הביא דוגמה. כן, בבקשה. שלי? שלי שרטר. התרגיל היה להשתמש בפועל שרייבן עם תוספות. אוקיי. אז אחד המשפטים שלי, רציתי לכתוב, רגע, הוא כותב בצורה מדויקת על האירוע של אתמול. אז כתבתי, beschreibt, azoi פינקטלך. פינקטלך, כן. פינקטלך, נכון? כן. נכטק אינצידנט. beschreibt, הוא מתאר, beschreibt, azoi פינקטלך, דם נכטיק אינצידנט. מפני שהשם העצם אינצידנט צריך את הארטיקל, כן? יחיל, מותר לי להעיר איזו הערה. ודאי. אני מכבד מאוד את הגישה של כאילו לזרוק אותנו קצת למים, ולאתגר אותנו בלחבר משפטים כל מיני בעזרת הבילון. אבל באמת קצת חסר לי כלים בסיסיים לדוגמה, איך לחבר שמות תואר לשמות עצם, ומה ההבדל בין זכר ונקבה, ואיך לעטות פועלים בזמנים השונים. זאת אומרת, חלק מהדברים הבסיסיים חסרים לי, ואני מרגיש את זה כשאני מנסה לחבר משפטים. אני מתאר לי שאני לא היחיד. ודאי שלא. הרי כל מה שאנחנו עושים ב7 השיעורים האלה, זה לאט לאט להכניס אלמנטים כאלה שחסרים לכם, אבל בו בזמן מתרגלים עם מה שיש ועם מה שמתקדמים. אז קצת סבלנות, אנחנו נגיע גם לדברים האלה. טוב. לכן אני ביקשתי בראשית הקורס, שתלמידים יהיו כאלה שיש להם איזשהו ידע פסיבי, שנוכל להתקדם בו בזמן עם תרגולים של מה שיש להם, ועם דברים שמתווסף בכל שיעור ושיעור. עוד מישהו רוצה את המשפט עם אחד הפעלים?
אפשר? כן, בבקשה, אנה, כן. אני עשיתי עבודה בבית, הכל, אבל יש בעיה עם צ'שרייבן. It's non-stop to write, it's like that. רגע, יש בעיה עם מה? עם צ'שרייבן. צ'שרייבן. כן. צ'שרייבן זה קשה עם פולנית, גם בדיאלקט יידיש. אני לא מצאתי עם בעברית פולנית צ'שרייבן, זה קשה. הבעיה הייתה, אם אני מבין מה שאת אומרת, שקשה להבין מתי משתמשים עם צה. אני כתבתי, Ich will für dich schreiben die Worten von an Liebe. כן. בעברית מה את רוצה להגיד? אני... I would like to write for you non-stop the word about love. אוקיי, אז קודם נגיד את המשפט כמו שאפשר להגיד את זה. הצה הוא בדרך כלל, אומרים אותו לא כשמדברים על כתיבה רגילה, לכן פה הצ'שרייבן לא עוזר. איך ויל, נגיד שאת רוצה להגיד, אני רוצה לכתוב לך, או לך. איך ויל שרייבן. פרדיך? איך ויל דיר שרייבן. דיר. אני רוצה לך. איך ויל דיר, זה עוד לא ראינו. איך ויל דיר שרייבן, וגן. על אודות, לגבי, בקשר ל... Ich will dir schreiben wegen Liebe. כן? הצה, פה כמובן לא מתאים, אבל אפשר במשפט שני להגיד, Ich will dir schreiben wegen Liebe, ich hab geschrieben, אני כתבתי מה שרציתי לכתוב לך, und ich hab sich zerschrieben, וכתבתי המון, הרבה, הצשריבן הזה, שכתבתי הרבה. הרבה. צשריבן, it's mean a lot, כתבתי. A lot, not only a lot, לא רק הרבה, אלא בזמן שאני לא רגיל לכתוב הרבה. To write a lot when you are not used to write a lot. You go out of your own limits. אוקיי. בסדר. הבנתי. תודה. Schreien, לצעוק, der Lehrer hat sich לצעוק על התלמידים בשיעור. לי היה מורה בסמינר למורים בבואנוס איירס, סמינר למורים שהכין אותנו להיות מורים בבית ספר יסודי, היה מורה לתורה שבעל פה. הוא לימד אותנו תורה שבעל פה, משנה, והוא היה איש מאוד עצבני, very nervous. כשהוא היה כועס עלינו, כל הניירות היו עפים באוויר, והוא היה מתחיל לקלל אותנו ביידיש. הפלקציר צ'שרייבן, הוא היה מתחיל לצעוק, כן? שזה לא מתאים למורה בכיתה, כן? צ'שרייבן, כן? Who went out of his own limits. טוב, אנחנו עכשיו... לשאול שאלה על המשפט הזה? כן. אתה אמרת, אם הבנתי נכון, ich hab ihr geschrieben? dir geschrieben, כתבתי לך. או ich hab ihr geschrieben, כתבתי לה, כן.
עיר או דיר? עיר זה נקבה, כתבתי לה. דיר זה לך. אוקיי, ואז אמרת, und ich hab ihr zerschrieben. Und ich hab sich zerschrieben. sich zerschrieben. מה קרה להגה? הרי החלק הראשון של המשפט היה, ich hab geschrieben. נכון. ואז בשייך... יפה, את שואלת, מה קרה עם הפרטיציפ של זמן עבר? כן, זאת השאלה. אוקיי. הפועל הוא zerschreiben sich. כשאנחנו עושים הטיה של הפועל בזמן עבר, ich hab sich zerschrieben. hat sich zerschrieben. zerschrieben הופך לחלק הקבוע שלא משתנה, אי שם גה. אז יש בפרטיציפ של זמן עבר פעלים שבונים אותם לא עם הגה, כן? למשל, פעלים עם צו, כן? סליחה, עם זיך, שהם רפלקסיביים. למשל בפועל הרן, לשמוע. ich hab sich zugehört, zuhören sich, להקשיב, zuhören sich, להקשיב. ich hab sich zugehört, du hast sich zugehört. כן? הפרטיציפ אין שם גה. כן? וצריך לבדוק, זה אולי נעשה כשנגמור עם כל הפרפיקסים, איזה קבוצות יש, איפה שיש גה ואיפה שאין גה. כן? פרופסור, אני יכול רק לשנייה אחת, רק להראות להם משהו, ממש לדקה, משהו טכני שקצת יעזור, בסדר? איך להרים יד, בסדר? אני אראה לכם לשנייה, ואז נוכל להמשיך. אז אני אשתף את המסך שלי לדקה. אתה מה? אני משתף את המסך שלי, אתם רואים את המסך שלי כרגע? כן. עכשיו, קצת קשה עכשיו לראות, עכשיו, אז ככה, בעצם, אני חושב שאתם לא כל כך יכולים לראות את זה עכשיו, זה גיטל לי את זה. בכל מקרה, אז שנייה, אני אראה משהו אחר. את הקבצים שאני שולח לכם, אתם מקבלים, כולל השיעורי בית וכולל תקציר הרצאה וכן הלאה, נכון? כן. יופי, מצוין. עכשיו ככה, אני מסיים את השיתוף, אבל בחלק התחתון של המסך, יש לכם כמה כפתורים. אחד הכפתורים האלה כתוב שם participants, משתתפים. אתם רואים את הכפתור הזה? כן. אם אתם לוחצים על participants, אז אתם תראו בצד ימין או בצד שמאל כמה כפתורים, אחד מהם raise hand, הרם יד. אתם רואים את זה? כן, עכשיו, כלומר, אם לא תמיד, סתם, בדיוק, אז יהודית עכשיו הרימה יד למשל. כן, אז מצוין. כלומר, סתם, לפעמים, ואז ככה אני יכול לראות יותר טוב, כי לא תמיד אני רואה מי הרים יד בפועל בצורה כזאת, אפשר להרים גם יד ככה. יהודית, הרמת יד רק בשביל לבדוק את זה, נכון? אוקיי. זהו, אז אם תוכלו, אז בבקשה תשתמשו בזה גם כן, אז זה סתם, זה משהו טכני שיכול לעזור. יופי. חשוב, כן. טוב, אנחנו לפני שנעבור הלאה עם עניין הפרפיקסים, אני רוצה להכתיב לכם את הבית החמישי, כן? של אונטר דיינה וייסשטרן, כי עוד לא גמרנו לכתוב את כל השיר. כמה בתים יש שם? יש 6, אני חושב. אנחנו עומדים לסיים. קצת סבלנות. הבית האחרון שהכתבתי לכם היה נורין קלרן ולכר שרי די מרדר ישרו, לא יפיך הכר איבר דחר ונחזוך וביסטו בו. נכון? זה היה הבית האחרון שהכתבתי? אוקיי.
אז בבית הזה, באחרון, כן, אז המחבר מחפש מקום איפה שהוא יוכל להפקיד בידי אלוהים את מילותיו שהם דמעות. אז במרתפים לא, ואז הוא רץ על גגות ומחפש, ואז קורה הדבר הבא, וזה הבית החמישי. שורה ראשונה של הבית החמישי. כותבים, כן? נמן יוגן מיך משונה. משונה זה כמו משונה בעברית. אני חוזר. נמן יוגן מיך משונה. שורה שנייה. טרפ, טרפ זה, מדרגות. טרפ און הויפן. אני חוזר. טרפ און הויפן מיט גבוי. אני חוזר על כל השורה השנייה. טרפ און הויפן מיט גבוי. שורה שלישית. הנג איך. אני נשאר תלוי. הנג איך. מפריד. מפריד זאת אומרת מין תירה כזה כשיש אוויר משני הצדדים. קו כזה. הנג איך. קו מפריד. גפלצטה. סטרונה. אני חוזר על השורה השלישית. הנג איך. קו מפריד. גפלצטה. סטרונה. שורה רביעית. און איך זינג צו דיר אזוי. אני חוזר על השורה הרביעית. און איך זינג צו דיר אזוי. אני חוזר על כל הבית. נמן יוגן מיך משונה טרפ און הויפן מיט גבוי. הנגיך גפלצטה סטרונה און איר זינג צו דיר אזוי. עכשיו נסביר את הבית. נמן יוגן מיך. הפועל הוא מה שאנחנו קוראים פועל פריפרסטי. צריכים שני פעלים כדי לתת לזה מובן כפועל אחד. נמן יוגן. המילה נמן פלוס הפועל העיקרי יוגן. יוגן זה לרדוף. to chase. נמן, משתמשים בו בפועל פריפרסטי שיש לו שני פעלים. נמז לבד זה לקחת, אבל פה כפועל פריפרסטי, נמן במובן מתחיל, מתחילים. נמן יוגן מתחיל, they began to chase, סליחה. מתחילים לרדוף. נמן יוגן מיך, מתחילים לרדוף אותי. מיך, משונה, בצורה משונה. מי מתחיל לרדוף אותי בצורה משונה? זה יש בשורה השנייה. רודפים אותי טרפ, מדרגות, און
הויפן וחצרות. כי אל תשכחו שהמחבר רץ על גגות, עולה ורץ ומחפש איפה להפקיד לאלוהים את מילותיו שהם דמעות. אז בריצה שלו כלפי מעלה על גגות, הוא מסתחרר. He gets dizzy, כי הוא רואה שהמדרגות והחצרות למטה כאילו רודפים אותו. משונה בצורה משונה. נמן יוגמיך משונה, טרפון הויפל, מתגבוי. איך הם רודפים המדרגות והחצרות בצורה משונה, מתגבוי. עם איזה גבוי זה קול שמשמיעים כלבים שרודפים אחרי בן אדם. וואו, וואו, וואו. זה הגבוי, הרעש הקקופוני, הלא סימפטי. אתה יכול להיית? זהו, אז אני מאיית את המילה גבוי. אני לא יודע, לא זוכר איך סוצקבר כתב את זה בכתב היד. כי המילה גבוי, ג' עין, שני ו"ים, ועוד ו' עם י'. או, אני לא בטוח איך הכתיב, ג' עין, שני ו"ים, א' קמץ י'. אני חושב שהכתיב הראשון הוא מתאים יותר. ג' עין, שני ו"ים ועוד ו' עם י'. למה אמרתי כתיב אלטרנטיבי ג' עין, שני ו"ים, א' קמץ י'? למה אמרתי את זה? כי בכתיב מודרני ביידיש, בעברו, כאשר יש מילה שהיא לועזית, שהיא באה מבחוץ לתוך יידיש, אז הצליל אוי, כותבים את זה א' קמץ י'. למשל, דטרויט, שזה שם של עיר אמריקאית, זה לא מילה ביידיש, אז נדמה לי שבקולג' יידיש, אצל אוריאל ויינרייך, הוא כותב דטרויט עם ת' ר' א' קמץ י'. עכשיו, השאלה שלי לאפרים, שהוא המומחה שלנו ברוסית, יש מילה גבוי בסלאבית? כן, ברוסית יש מילה ווי. ווי זה יללה. אז מכיוון שזוהי מילה מרוסית, יללה, בדיוק. אבל זה ווי, זה לא גבוי. יללה. ברוסית זה ווי, בלי גה. מוסיפים את הגה ביידיש, כן? כן, נכון, נכון. אבל מכיוון שזה בא מרוסית ויכול להיות שמותר כתיב א' י' בסוף, בגלל היותה מבחוץ. ואולי כי עוד לא התאזרחה יותר מדי בתוך יידיש. זה לא בטוח. ולכן נתתי לכם את שני הכתיבים האפשריים. מי שיוכל לראות את אצל סוצקבר בדפוס, איך הוא כותב, אז ידע אם הוא מתכוון להבליט את המקור הרוסי, או שהוא כותב את זה כמו מילה ביידיש. נמן, אז אני חוזר, נמן יוג מכבשון את רפון הויף מתגבוי, השורה השלישית, הנגיך, מכיוון שזה שרץ על הגגות והוא מסתחרר ממה שהוא רואה למטה, ואז מה קורה לו? הנגיך, הוא נשאר תלוי
בחוסר אונים אין לו יותר כוח, אין לו יותר אפשרות לחפש את אלוהים. הוא נשאר תלוי, קו מפריד, ואז באה המטאפורה, תלוי כמו מה? אגפלצטה סטרונה. אני כבר לא מיתר ששר שיר, אני סטרונה, מיתר של כלי נגינה שהתפוצץ כפלצט. נשאר אני תלוי, אני מיתר שהתפוצץ. ואז השורה האחרונה, הוא נרזינג, ואני שר, עכשיו כבר לא ככלי מכוון, אלא כמיתר שהתפוצץ, שאין לו כבר כוח, הוא נרזינג, צודיר הזוי. ואני שר לך את שירי ככה, ואז הבית האחרון זה חזרה על הבית הראשון. אבל הפעם, מי ששר, זה לא המשורר עם האנרגיות למסור לאלוהים את מילותיו שהם דמעות, אלא זה מיתר שהתפוצץ, מיתר קרוע. והבית האחרון הוא אמנם אותם מילים של הבית הראשון, אבל הוא כבר בית שהשאר בעצם אומר meine Wörter seinen Tränen, הפעם זה כבר לא מילים, זה ממש דמעות. כן. האם יש שאלות לגבי המילים של הבית החמישי? שאלה, יחיל, שלי מדבר, האם יש קשר בין גבוי לביטוי גוואלד? לא. גבוי זה היללה שאפרים אמר, יללה זו יללה יותר של חיה, כמו שאמרתי, או של טן, של קויוטי, כן? גוואלד, המילה גוואלד במקורה, פירושה הראשון, זה לא יללה, פירושה הראשון זה אונס, זאת אומרת, בכוח, פרגוולדבן זה לאנוס ביידיש. עכשיו, עד כמה שאני מבין, כאשר נגיד חמיאלניצקי בפוגרומים, כאשר הגויים אנסו יהודיות, היו יוצאים לרחוב וצועקים גוואלד, אונס, ולכן הגוואלד כצעקה של משהו מאוד אלים, נכנסה ליידיש כמשמעות שנייה. עוד שאלות? זה סוסקבר פואם, נכון? זה שיר של... ותלמיד שטרן זה שיר של פוצוצקר, כן. סוסקבר. ומה השאלה? כן? מה רצית לשאול? לאנה? כן, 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 כן. אז מה את שואלת? לא, אני סוסקבר שיר, אבל אני לא יודעתי אחרי. Before I never heard this סוסקבר song. I never... of course. בישראל שרים משדרים ברדיו את השיר ביום השואה. הפעם ביום השואה לא שמעתי הרבה רדיו, לא שמעתי, אבל כל יום שואה השמיעו את השיר ברדיו, וגם במשך השנה. זה שיר מאוד מפורסם של סוסקבר, שבארץ מכירים אותו היטב. עוד שאלה, או שאנחנו...
ואנחנו עוברים, אם יש שאלה, אחר כך אנחנו עוברים להמשיך בפרפיקסים. זהו? זהו. אוקיי, אז אני רק מסכם ואומר שהשיר שאני הכתבתי לכם במשך השיעורים האחרונים, זה לא בדיוק השיר שכולם שומעים ברדיו. אני הכתבתי לכם טקסט שהוא השיר המקורי על פי כתב יד של סוצקבר מן הגטו, שהוא כתב אותו בגטו בווילנה. והוא נתן לי, ביקשתי, הוא נתן לי את הטקסט המקורי שהוא הציל מן הגטו ושמר אותו אצלו. אבל אחרי המלחמה הוא לא פרסם את השיר כמו שהכתבתי לכם. אחרי המלחמה הוא פרסם נוסח, version, שהוא תיקן במוסקבה, ברוח הקומוניזם הרוסי. ואני נתתי לכם דוגמה אחת של שינוי שהוא עשה אחרי המלחמה. יש עוד הרבה שינויים אחרים, אי אפשר לדבר על כולם, אבל אני פרסמתי מאמר שלם על 4 נוסחאות, 4 versions של השיר הזה, הוורסיה העממית, מה שהעם זוכר. כי השיר הזה הוא שר בגטו בווילנה, והעם זכר, אבל הוא זכר את השורות לא בצורה הפואטית שסוצקבר כתב אותם, אלא איך שהעם הבין אותם. ויש ורסיה שאני קורא לה עממית, מה שאנשי שארית הפליטה, מה שהניצולים זכרו, ואחרי המלחמה הם שרו את זה עם שינויים שהם עשו, כי הם לא הבינו לפעמים שורות פואטיות. כאשר סוצקבר כותב בשיר שלו בגטו, זה אסטונקלט זייר פינקל, תראה איך שהניצוץ של הדמעות בעיניים מתעמעם, נעשה חשוך. העם לא הבין מה זה אסטונקלט זייר פינקל. למה לא הבין? כי הפועל אסטונקלט זוהי המצאה של סוצקבר. ביידיש המילה טונקל זה אדיקטיב. דינכתי סטונקל, או דרדרטוגי סטונקל, זה אדיקטיב. אף פעם ביידיש אף אחד לא אומר אסטונקלט, נעשה חשוך, מתעמם. ופינקל, העם ידע, פינקל זה נצנוץ, כן? אבל העם לא ידע מה שסוצקבר עשה. איך אמרתי? אסטונקל זה פינקל? הם לא הכירו פינקל, הם הכירו את הפועל אספינקלט. טוב, אני לא רוצה לסבך אתכם יותר מדי. אני כתבתי מאמר גדול עם ההבדלים האלה, איך שהעם שלא הבין את המילים הפואטיות, אז הוא הפך אותם. והוא אמר, במקום אסטונקלט זייר פינקל, שסוצקבר אמר, העם בוורסיה שלו אמר, אספינקלט זייר טונקל, מנצנץ החושך שלהם. זה לא מה שסוצקבר רצה להגיד. כן? את המאמר הזה פרסמתי
אקדמיה אדו, שזה אתר באינטרנט, כן? שם מי שירצה יחפש לפי סוצקבר וימצא את כל ההבדלים האלה בין הוורסיה העממית לבין שלוש ורסיות של סוצקבר, זאת של וילנה, ואחר כך זאת שהוא תיקן אחרי המלחמה. אנחנו עוברים עכשיו להמשיך לדבר על פרפיקסים של פעלים. אתם רשמתם כמה פרפיקסים. כמה היו אלה שרשמתם? כמה רשמתם? אם רשמתם כן. 8. כמה? 8. ואני אמרתי בהתחלה שיש לפחות 35, אם לא יותר. אני לא יודע אם נעבור על כולם, אבל אני רוצה עוד כמה להוסיף. אז מישהו שיזכיר לי רק את 8 הפרפיקסים, כדי שלא אחזור עליהם. רק להגיד את הפרפיקסים. יש לנו בא, אויס, קר, צו, און, צה, אופ. אופ, וצה גם, נכון? כן, תשרייב וכן הלאה, כן. אוקיי, ואנחנו מיישמים את הפרפיקסים על פועל אחד בינתיים, רק על שרייב. כן. אז בואו נוסיף פרפיקס אונטר, הוספתי כבר, פועל אונטר שרייבן? לא. הפרפיקס אונטר. כאשר מוסיפים את הקונברב, או פרפיקס, לפועל, האונטר, אמרתי כבר, כל הפרפיקסים יש להם לפעמים, תלוי בפועל, יותר ממשמעות אחת. אבל אם מוסיפים לשרייבן, אונטר שרייבן, כן? מה אתם מנחשים זה יכול להיות? מה הפירוש של פועל אונטר שרייבן? The document, unterschreiben Dokument. Bitte unterschreiben Dokument. כן, מה זה unterschreiben? זה נכון. אני לא יודע עברית. תגידי בפולנית מה זה unterschreiben? Podpis. לחתום. לחתום. נכון? אתה חותם, ולכן למה לחתום? למה unterschreiben זה לחתום? כי אתה כותב למטה, unten. כן? וכל חתימה היא תמיד בסוף למטה. אז unterschreiben פירוש לחתום. אבל אם אנחנו מוסיפים את הפרפיקס unter לפועל אחר, כן? כמו למשל, בבית הכנסת יש חזן, ויש משוררים. משוררים. אתם מכירים בתי כנסת בדרך כלל עם חזן אחד, אבל יש בתי כנסת איפה שיש עוזרים לחזן. אלה המשוררים. כן? Die Mescheurerin helfen unter dem Chasen. הפועל הוא unterhelfen. כאשר לוקחים את הפועל helfen לעזור, ומוסיפים את הפרפיקס unter, unterhelfen זה לעזור קצת. למה? זה אני כבר מסביר, כך אני מבין את זה, כי האונטר זה לא העשייה הראשית, אלא לעזור לעשות פעולה עוד קצת, כן? unterhelfen, לעזור קצת. יש מישהו שפועל
פעולה עיקרית, sein Kind hilft ihm unter, והילד עוזר לו קצת. האונטר במובן של קצת. כן. האם פירקת את אונטר הלפן? אמרת הלפט עם אונטר. זאת אומרת, הפרפיקס קפץ קדימה. כבר עברנו הרבה פעמים שכשיש פעלים שיש להם פרפיקסים, יש כאלה שקופצים קדימה, יש כאלה שלא. כן? במקרה הזה, האונטר הזה קופץ, ולכן, אם אני רוצה להגיד שהילד עוזר לאבא בחנות, das Kind hilft unter sein Taten in Geschäft. in Krom, in Geschäft. כן? עכשיו, העובדה שפרפיקס קופץ קדימה בזמן הווה, בדרך כלל, רק בזמן הווה, העובדה שהפרפיקס קופץ קדימה, פותח פתח שבין הפועל העיקרי לבין הפרפיקס שקופץ קדימה, נפתח שער שלתוכו במשפט אפשר להכניס ולהכניס ולהכניס דברים. למשל, כן, נחזור לשרייבן, כן, schreibt unter, כן, בזמן הווה האונטר קופץ. אז אני יכול לבנות משפט ולהגיד, נכטן בינחט, schreib ich sehr gich unter הדוקומנט. עוד הפעם. אתמול בלילה, טוב, למה לעשות זמן עבר? היינט in der Früh, היום בבוקר, schreib ich sehr gich unter הדוקומנט. היום בבוקר אני חותם מהר מאוד דוקומנט. כי בבוקר, נגיד, יש לי כוח, ראשי צלול, אז מה אני הכנסתי באמצע בין שרייבן לאונטר? את תואר הפועל. איך אני חותם? זה ירגיך. אני חותם מהר מאוד דוקומנט. עכשיו, כשאנחנו קוראים משפט שבו יש פועל שהפרפיקס קופץ קדימה, אנחנו במבט ראשון מתקשים לתפוס שזה פועל עם פרפיקס. כי הזה ירגיך נכנס לנו באמצע, ואנחנו מתבלבלים ולא יודעים איפה הפועל. לכן, אני אנסה כל פעם שאני יכול לבקש מכם במשפטים כאלה ואחרים, איפה שהרבה דברים נכנסים בין הפרפיקס לפועל העיקרי, או בין פועל העזר בזמן עבר לפועל העיקרי. שקודם העין תזהה את הפועל. ברגע שאנחנו יודעים מה הפועל, קל יותר להבין את המשפט ומהו תואר הפועל, מהו הדברב שמתאר את הפועל, איך הפעולה נעשית וכו'. יש שאלה? אתם תבינו את זה עם הזמן, אני לא... יעל, לא שומעים. סליחה? יעל? קבוי אמיר. כשהוא קופץ, הוא לא, בכל מקרה, הוא לא יקדים את האובייקט של הפעולה. הוא לא יהיה schreib ich sehr gich אונטר. האונטר תמיד יהיה לפני הדוקומנט,
והילד יהיה לפני החנות. כן, כן, פעוט זה הילד, נכון. כן? כן, זה נכון. הנושא כנראה תמיד יופיע קודם. אבל זה אמרתי כמעט דרך אגב, אנחנו עוד נחזור לדברים האלה. נעבור לפרפיקס אחר. שאנחנו נוסיף לשרייבן. האם היה לנו אויף? הפרפיקס אויף? היה. אוקיי. כן. לא, אנחנו השתמשנו אויף היה לנו קונברב, לא פרפיקס. לא השתמשנו בתור פרפיקס. לא, קונברב זה פרפיקס, כן. קונברב זה פרפיקס. איזה דוגמה נתנו עם אויף? היה לנו אויס, לא אויף. לא, אני מתכוונת מילות יחס, פרפוזיציאס, לא זהו, אז לא היה פרפיקס. לא, לא. יופי, אז עכשיו אויף כקונברב, כפרפיקס. הפועל הוא אויף שרייבן. עכשיו תנסו לנחש, אני לא אומר שזה קל, כן? זה לא מתמטיקה, מבחינה זאת שאי אפשר מיד להבין. אבל ברוח השפה בסוף, אויף שרייבן, מה זה יכול להיות? מישהו אולי ייתן משפט או... כי זה דווקא מובן די פשוט. כן? אולי זה למחוק? אני שואל, מה? למחוק אולי? אם אנחנו עוסקים בלכתוב, אז למה למחוק? כי זה לכתוב זה לא על. אופשרייבן. זה לכתוב על. לכתוב על, בדיוק זה. לכתוב על משטח מסוים. למשל, דימצייבה מהות, לא, נגיד בזמן הווה, משרייבט אויף דימצייבה אויף אברט. סליחה, אני משכלל את המשפט. משרייבט אויף דם טקסט פונדר מצייבה אויף אברט. כותבים את הטקסט של המצייבה על קרש, ברט. למה? כי האיש נפטר זה עתה, ועדיין אין מצייבה מאבן, ואז לוקחים קרש ותוקעים אותו איפה שערימת האפר, ועושים מזה מצייבה זמנית. schreibt euch den Text von der מצייבה, אויף הברט. האויף השני זה הפרפיקס. סליחה, זה מילת היחס. כן? אבל הפועל הוא אויף שרייבן. למה? כי צורת הכתיבה זה על משטח, על גבי משטח. אולי עם פועל נוסף כדי להבין את המשמעות של אויף, לעשות פעולה על גבי משטח, או כלפי מעלה, כן? ניקח את הפועל, אני חושב, סליחה, מישהו רוצה לתת דוגמה? כן. לא שומע? טוב, אני נותן דוגמה. למשל, אויף אפנן די טיר. What? לפתוח את הדלת.
כן? אפשר להגיד אפנן דיטיר, זה לפתוח את הדלת. אויף אפנן, כנראה המשמעות היא, צריך להסתכל במילון, למשל אצל יולמג וגרייסה ורטרבוך, אויף אפנן זה לפתוח אותו לרווחה. לפתוח מאוד פתוח. כן? כאן האויף זה לא עניין של על גבי משטח, אלא לעשות את הפעולה עד הסוף. יש לנו כבר שתי משמעויות של הפרפיקס אויף. יש גם, אומרים צומחן, אמרנו בצול, זה לסגור עד הסוף. יש גם אויף מחן דיטיר, במובן של לפתוח אותה, לא לרווחה, אבל לפתוח אותה, שתהיה פתוחה ממש, אפשר לעבור. כן? מה זה אויף מחן? עוד הפעם, בבקשה. אויף מחן זה, כמו שצומחן, זה לסגור דלת עד הסוף, שתהיה סגורה, אויף מחן זה לפתוח אותה, שתהיה פתוחה, שאפשר יהיה לעבור שם, לא איזה פתיחה קצת. כן? אתן לכם דוגמה מתקופת השואה, בדיחה מקברית, שיהודים, מי סיפר לי אותה? אני לא זוכר. יכול להיות ששמעתי אותה מיהודי גרמניה. שואלים שאלה, כן? איך גרמני בימינו, זוהי בדיחה נבזית, כן? איך גרמני בימינו אוכל אויסטרס, צדפים. אתם יודעים שצדפים, כדי לאכול צדפה, אוכלים מה שיש בפנים, והצדפה היא סגורה, וצריך לפתוח אותה. איך, זו בדיחה אנטי-גרמנית, איך גרמני אוכל אויסטרס בימינו? מישהו להגיד? הוא לוקח אויסטר ביד, הוא דופק וצועק, aufmachen, aufmachen. וזה רמז למה שהגרמנים והנאצים, כשהיו באים לבית יהודי, ואילצו אותם לצאת מהבית, כן? האופמחן הזה, זאת אומרת, לפתוח גמרי את ה... וביידיש אומרים אופמחן לא במובן הזה, אלא לפתוח, כן. טוב. ניקח קונברב אחר, צונויף. זה קונברב לא של כמה אותיות, אלא מילה שלמה. צונויף, צדיק וו, נון וו יוד, פי סופית. צונויף. מישהו מנחש מה זה? לא. צונויף כפרפיקס, המשמעות שלו די קבועה. לעשות פעולה כשאוספים ביחד כמה דברים. לגבי שרייבן, כן, לא כל הפרפיקסים הם מתיישבים יפה על כל פועל, אבל אם אני אומר צונויף שרייבן,
אולי אתן לכם דוגמה קודם עם פועל שזה יותר ברור. zu neuf bringen להביא, כן? zu neuf bringen Araber mit Israel, mit Jiden in Israel. zu neuf bringen להביא ביחד. ערבים עם יהודים בישראל. הצונויף זה לעשות את הפעולה של אהבה ביחד של כמה דברים. צונויף שריימן, כן, זה מחלקה קצת ריקה. קשה למצוא דוגמאות, אבל אם אני אתאמץ, אז אני אגיד, schreibt zu Neuf, Englisch mit Jiddisch, mit Arabisch in ein מצבה. אז הוא כותב ביחד ערבית, איך אמרנו? ערבית, אנגלית ועברית, אויף אין מצבה, על מצבה אחת. זאת אומרת, להביא ביחד דברים שמטבע הדברים הם לא נמצאים תמיד ביחד, כן? כמו לשלב? לא לשלב, להביא ביחד, זה עדיין לא הגענו לשלב של שילוב. יש פתגם ביידיש, כן? zu neuf bringen, avant mit avant. להביא ביחד, במקום אחד, קיר עם קיר. בדרך כלל, בחדר, הקיר המזרחי והקיר המערבי, כל אחד עומד במקומו והם לא ביחד, הם רחוקים אלה באלה. לקרב רחוקים, להביא רחוקים. לא לקרב, להביא רחוקים. כן. zu neuf schreiben, זה דוגמה קצת לא בשימוש, כן? אבל הצונויף כלהביא ביחד, אולי אחפש עוד דוגמה יותר מתאימה, טוב, כרגע אני יכול להביא דוגמאות, אבל הם לא יגידו לכם הרבה במשפט רגיל. כן, טוב. נחפש קונברב אחר, יותר בשימוש. פאר כבר השתמשנו, ונתנו כמה וכמה דוגמאות. בואו נראה בבית האחרון שאני הכתבתי לכם של השיר של סוצקבר, אם יש שם איזשהו פרפיקס. נמן יוגן מיך משונה טרפ מטויפן, טרפ ונויפן מתגבוי, הנגי חכה פלסטטונה, ונרזינג צודיר הזוי. לא. יש לפניכם הטקסט של der יידישה פר פסח. כן, אתם, יש לכם? כן. לי יש.
אז גם לאחרים, אני רוצה שתסתכלו כולכם על הטקסט. איזה טקסט, סליחה? הטקסט, דר קוצמאכר, סליחה. קונצנמאכר, דר קוצמאכר, כן. אני יכול לשתף את המסך שלי בינתיים, גם כן שתוכלו לראות את אתה זה. יכול? כן, דקה אחת. יש שם אונגה קימן ואונגה מאכט. בדיוק. אז באיזה שורה זה? אונגה קומן. אני אגיד לך, 1, 2, 3, 4, 5, בשורה חמישית. ואיך המשפט אומר? כתוב, האמת כתוב אונגה קימן, לא, סליחה, און קימן, לא אונגה קימן. און קומן. און קימן. בסדר, און קומן, כן? האם הפרפיקס און, דיברנו עליו? כן. מה? כן, כן. דיברנו עליו. כן. אז תקראו הלאה, נחפש פרפיקסי. יש שם עין גקום. אובגריסן, א' ב'. אוב אמרתי שא' ב', א' קמץ ב' זה צריך להיות בכתיב מודרני א' קמץ פ', אופ. גם על אופ דיברנו, נכון? יש עין גשלונגן. עין שלונגן. עין גשלונגן. יפה. מה זה עין גשלונגן? איפה את מוצאת את זה? המילה האחרונה בקטע הראשון הגדול. תקראי את המשפט. מדובר על הקונצמאכר, שהוא עושה כל מיני מופתים, והוא בולע, מה הוא בולע? אש, נכון? כן. תקראו את המשפט. Und steht man zu ihm zu, macht man Arum im Redel, wird plötzlich נעלם, gleich die Erde wollten eingeschlungen und schwimmt raus auf jener Seitmark. gleich wie איך כתוב בדיוק? gleich wie gleich die Erde wollten gleich wie wollten eingeschlungen. כאילו האדמה בולעת אותו, בלעה אותו. כן? אז שלינגן זה לבלוע, הוא נעלם. כאילו האדמה בלעה אותו. שלינגן זה לבלוע, אין שלינגן הוא הפועל, לבלוע בתוך משהו, עד כדי שהדבר נעלם. למשל, יש מקום אחר שהקונצמאכר בולע אש. אין שלינגן לבלוע. שלינגן ואין שלינגן. העין לעשות את הפעולה לתוך משהו. ואנחנו נוסיף את זה לשרייבן. אין שרייבן. אין שרייבן, הפירוש של הפועל אין שרייבן, זה לרשום, זה מתאים להיום, לרשום תלמיד לבית ספר. אין שרייבן, לרשום אותו בתוך בית ספר כתלמיד שלומד באותו בית ספר. שרייבן, לכתוב, אין בפנים. אין שרייבן, לרשום לבית ספר, לרשום לתוך. ויש עוד אחד באותו משפט. רגע, דוגמה. Ich schreibe ein mein Sohn in Schul. אני רושם את בני בבית הספר. אמרת שיש עוד דוגמה, או עוד פרפיקס, מה מצאת? שווימט הרויס. שווימט הרויס. הפועל הוא? שווימן. לא, שווימן זה חלק מהפועל. הרויס שווימן. הרויס שווימן, בדיוק. הרויס.
הרויס עוד לא ראינו, וזה דווקא דוגמה מאוד שכיחה ביידיש. הרויס, עשיית הפעולה החוצה. מה השעה? 5:07. 5:07. יש לנו 5 דקות רק? כן, כן. 5, רק. ככה הזמן כבר? כן. נורא. הזמן עובר מהר שנהנים. אני מקווה, אני נהנית. הרויס זה עשיית הפעולה כלפי חוץ. הרויס שווימן זה הרי לשחות, אבל טוב, כאן זה להופיע, תקראו את המשפט, שנדע בדיוק איך זה כתוב. Gleich die Erd wollten einschlungen und schwimmt Arois auf jener Seite Mark. שווימת הרויס auf jener Seite Mark, הוא כאילו, כן, מופיע בצד השני של השוק. שווימת הרויס כאילו הוא בא מ-nowhere, עולה כלפי מעלה, כן, בצד השני של השוק. הרויס שרייבן. אנחנו מדברים עכשיו עדיין עם הפועל שרייבן. הרויס שרייבן, כן? זה מה מישהו רוצה להוציא את הילד שלו מבית הספר, שרייבטים הרויס. אבל... זאת אומרת, הרויס שרייבן זה לרשום. הרויס שרייבן זה להוציא מהרשימה. רצית להגיד אפרים משהו. כן, אבל היה לנו באמת להעיף מבית הספר, גם אמרת אויס שרייבן. אמרתי אויס שרייבן, ויש הרויס שרייבן. כן. והרויס שרייבן זה אפשרי, כן? ישתמשו ביידיש בעיקר באויס שרייבן, שזה יותר החלטי, כן? אבל אמרנו, הרויס פועל מצוין, לאו דווקא עם השרייבן, למשל, גיין, ללכת. הרויס גיין פון שטוב, לצאת מהבית. הרויס גיין, ללכת החוצה, לצאת. הרויס גיין, לצאת מהבית. ניקח עוד פועל עם הרויס, שהרויס פועל מצוין בגרויסר ורטרבוך, כן, של יולמרק, יש שם דוגמאות ללא סוף. נגיד, טרייבן זה להאיץ, כן? להאיץ, וזה גם להאיץ בסוס. טרייבן הפרט, שהוא ירוץ. הרויס טרייבן זה לגרש. להאיץ החוצה, לגרש. הרויס טרייבן. Der Lehrer treibt הרויס den Talmid von Klass. המורה מגרש את התלמיד מהשיעור, מהכיתה. הרויס טרייבן. טרייבן לבד, כן? זה להאיץ, אבל הרויס טרייבן לגרש. נשאר לנו רק דקה או שתיים. נכון. אני אבקש לשיעור הבא ביום שלישי, כמה שיותר, אני לא אומר כמה, תכתבו משפטים עם הפרפיקסים שעוד לא עשיתי איתם משפטים. עכשיו, בהתחלה, לפני שהתחלנו את השיעור, נאמר לי שאת הגרויסר ורטרבוך, פודאישה שפרח, 4 כרכים של אות א', אפשר להוריד מהאינטרנט? כן. כן. ב-PDF. תנסו להוריד את זה אצלכם. אני אשלח לכם קישור. ותעזרו בבקשה בפעלים שמתחילים באלף, בפרפיקסים,
שנתתי לכם ברשימה, ובינתיים תעשו הכרה עם הגרויסר והרטבוך, שזה קצת מוקדם, מפני שצריך להבין טוב טוב מה שכתוב שם, זה מילון בלתי רגיל, אבל הם מסבירים, יולמך מסביר יפה מאוד את הפרפיקסים שמתחילים באלף, תנסו להיעזר בזה כדי לכתוב כמה משפטים שאתם יכולים עם פרפיקסים שמתחילים באלף, אבל גם לא באלף, זה לא תמצאו במילון. שאלות לפני שנסיים? גם רק שאלה טכנית לתלמידים, אתם רואים את העמוד בספרו של י"ל פרץ, נכון ששיתפתי? הוא כרגע מולכם? כן. יופי, אוקיי, רואים מספיק טוב? כלומר, זה עוזר? כן, בהחלט. יופי, מצוין. אנחנו עוד נעבוד על הטקסט הזה קצת, אבל אני כל הזמן עושה דיליי, כדי שיהיה לכם יותר אלמנטים, כמו ששאול אמר, כן, שתוכלו לבד לקרוא ולהרגיש שאתם מבינים. אפרים, זה קצת קטן מדי היה. אוקיי, אז אני פעם הבאה פשוט אגדיל יותר בהצגה, בסדר. אפרים, בבקשה. סליחה. אפרים, בשיעור הבא אני אצטרף רק בשעה 6, לצערי, ביום שלישי ב6. כן, בסדר גמור. בסדר? אנחנו מתחילים בשלישי תצרף ב5, אותי. נכון? כן. כן, כן, בטח. כן. כן. אז היום היינו 7? כן. מי היה חסר? שאול היה חסר. שאול, אוקיי. הוא אמר שהוא ביקש שנתחיל ב5:30, לא? נדמה לי. לא, אני ביקשתי ביום ראשון להתחיל ב5:30. שלי. רגע, מי מדבר? שלי. שלי ביקש, אוקיי. אז שאול היה חסר, אוקיי. ברגע ש... יש שואל, אפרים. כן, בבקשה. Я попросила в 7 мая, только я не знаю, когда будет у тебя деньги. Не знаю, как они долго работают, значит, вы me поняли? Позвоните позже, я хочу... Хорошо, уже поплатила. Я хотела сказать, что я поплатила. Все нормально, все нормально. Да, я видел. Спасибо. אני אולי נדבר על זה בשיעור הבא, אבל אני כבר עכשיו שואל, תחשבו על זה, אם יהיה אישור של כולכם, אני חושב שנוכל, רק אם אתם נותנים אישור, נוכל להעלות ביוטיוב או בגוגל את השיעורים האלה, כדי שגם אחרים יוכלו להיעזר בהם ואולי ירצו להשתתף, וגם אתם תוכלו בקלות לחזור ולהיעזר בהם. אבל בשביל זה, אני אמרתי לאפרים שאולי זה רעיון להעלות את זה חינם, השיעורים שאנחנו כבר עשינו, אבל בשביל זה אנחנו צריכים את האישור שלכם. כי אתם מופיעים עם השם. אבל אפרים אמר לי שאפשר להעלות את השיעורים האלה בלי התמונה. רק שומעים את הכל. נכון. שיעור הבא נדבר על זה. יהודית, רצית לשאול משהו? הרמתי יד, ראיתי. לא, בסדר, ענית לי. אמרתי שאני אחר. אוקיי, בסדר גמור. אוקיי. אז נסיים כאן. תודה רבה. תודה רבה, זייט גזון. זייט גזון. יום שלישי ב5. כן. 5. אוקיי. בארץ השם. ב5? ב5. יום ראשון רק 5:30. יום שלישי... ב5 ב4 בפולנית. טוב, בסדר. נכון. 5 זמן ישראל. תודה. להתראות. להתראות, תודה. להתראות.
להתראות. אני אשלח סיכום בהמשך היום גם כן, בסדר? יופי, תודה רבה. תודה רבה.